פלוס, מוזיקה, זה הכל. יאללה, עולה על שולחנות, הנה זה בא, להיית המטורף הזה. Thank you. מרינה מקסימיליאן פה, איתי גלו, איתה במקור. צאו לדרך. עם רון ביטון. רון ביטון, נכון, רון ביטון, פרה על רון ביטון. חשוב, איזה כיף. רון ביטון היה יחצן של המושיק הולדת שנים? לא. כן? אני גם אז לא הכרתי אותו. אבל עכשיו, לעומת זאת, אנחנו מכירים היטב. רציתי הכל, שרפתי את כל הכבישים. עשיתי בושות, היו שם מיליון אנשים. קינאתי בכל אלה שהולך להם חזק הכל ורק לי עוד לא מצליח. איך קינו בי מהצד, אמרו הקול שלה כזה גדול, לאן היא עוד תגיע? פאפה מאמה בוא תראו אותי, אני עולה על שולחנות. ולא משנה לי מי, תסתכל עכשיו עליי כמה שתרצי, בואי תנסי ואל תפחדי לעוף יותר מדי. איך קינאתי בכל אלה שהולך להם חזק הכל ורק לי עוד לא מצליח. איך קינו בי מהצד, אמרו הקול שלה כזה גדול, לאן היא עוד תגיע? עוד תגיע, אני עוד תגיע, ואני עוד תגיע. פאפה מאמה בוא תראו אותי, אני עולה על שולחנות. שרפתי את כל הכבישים, עשיתי בושות, היו שם מיליון אנשים. פאפה מאמה בוא תראו אותי, אני עולה על שולחנות. VIP עם מושיקו שטרן, רדיוס 100 FM.